במהלך ההפסקה נשאלתי כל מיני שאלות על עבודות הבית שלכם. למשל, איך להוכיח שמערכת פעולות איננה שלמה. ובזמנו אמרתי שההוכחה טריקית, ושמעתי שלא עשיתם בעצם הוכחה כזאת בשיעורי התרגיל, וזה לא בסדר. אז קודם כל אתם מוזמנים להעיק על המתרגלים. מעבר לזה, אז אם כבר אנחנו מתעסקים במערכות שלמות ואי שלמות וכולי, האם לדעתכם בורר הוא מערכת פעולות חצי שלמה? מה זה מערכת פעולות חצי שלמה? שיש לה גם 0 ו-1. האם בורר לדעתכם הוא מערכת פעולות חצי שלמה? כן, לא. כן, למה? לא, למה. נכון? אז כדי, אז יש שתי דרכים בעצם. דרך אחת זה שאני אראה לכם שבאיזושהי הוכחה שהיא פשוטה, שבורר אכן הוא מערכת פעולות חצי שלמה. ודרך שנייה זה שאני אראה לכם דוגמה, אז אני אבחר בדרך השנייה. ואיך אפשר להוכיח באמצעות דוגמה? אי אפשר. ואז אמרתי שאני, שכחתי דבר אחד, להראות לכם מימוש של בורר. בשביל זה שמתי את השקפים ואת כאן המילות שלי. יפה. דרך אגב, בפעם הבאה אין צורך לצלם את ניסיונות ההורדה של ה... יש פה בורר. במקרה הזה זה... דרך אגב, הבורר הזה מסומן גם בורר 4-1. בורר 4-1. אוקיי? במקרה הזה שעל הלוח יש לכם מימוש של בורר שהוא נקרא 8-1. כלומר, יש לו 3 כניסות בקרה, S0, S1 ו-S2. יש לו 8 כניסות של דאטה, D0 ו-D7, כניסת Enable, שאומרת האם היציאה היא תהיה קבועה ב-0 או שתהיה אופשר, ואם היציאה מאופשרת, מה קורה? על פי, למשל, אם יש פה ברכיב הזה 1, 1, 1, שזה 7, אז D7 עובר אל היציאה, בהנחה ו-E שווה 1, אוקיי? זה המבנה של הרכיב. עכשיו שאלות. למה לדעתכם יש את המבנה הזה? שימו לב, אנחנו נכנסים אל שער נוט, ולאחר מכן יש עוד נוט. אתם שמים לב? יפה. מישהו צעק פה את התשובה. הוא אמר, בגלל דבר שנקרא פן אאוט, שלמדנו אותו. אנחנו, הרכיב הזה, כל הרכיב הזה הוא רכיב שממומש ברכיב בודד. זאת אומרת, יש פיסת סיליקון שזה הרכיב. בסדר? עכשיו, אני כמשתמש באותה פיסת סיליקון, מה אני מצפה? שכל רגל שם, שאני מחבר אליה משהו, מה היא תעשה? יהיה לה דרגת עומס אחת בלבד. זה ברור? כל רגל שאני מחבר אותה תהיה בעלת דרגת עומס אחת בלבד. זה מאפשר את זה שהרגל, כל רגל, תהיה בעלת דרגת עומס אחת בלבד. למה? כי אני מחובר רק לשער בודד פה, אתם רואים? אם הייתי עובר ומעביר את הנוטים למצב הזה, למשל, עוד פעם, אם הייתי לוקח, נראה אם תבינו בלי ההסבר הנוסף, ואם לא, אז נסביר את זה אחרת. אם הייתי לוקח ונותן רק שער בודד, כי פה הפונקציה מפה לפה היא פונקציה של יחידה, שער נוט ואחרי זה עוד פעם שער נוט. אז הייתי יכול לוותר על אחד השערים ואז לחבר את הדברים המתאימים פה. אבל אז הייתם רואים שרגל בודדת, למשל S2, מחוברת ל4 מקומות שונים. ולכן ההמסה של S2 זה 4 או 5 ולא 1. הסידור הזה מאפשר שההמסה של כל רגל היא 1. שימו לב, למשל D6 ההמסה שלו 1, כי הוא מחובר לשער בודד. ובאותה צורה האנבל מחובר באותה צורה. מכיוון שהאנבל מחובר לכולם במקביל, אז עשו את האנבל בצורה כזאת שהוא נכנס קודם כל לשער, ואז אם יש פה, האנבל הזה, דרך אגב, אם יש פה 1, מה קורה? בואו תסתכלו שנייה. אם יש פה 1, אז כולם 0, ואז מה יצא בחוץ? 0. ואם יש פה 0, אז מה יקרה? בהתאם לדין. מה זה אומר שהאנבל הזה?
נכון. הדבר הזה עובד, מה שנקרא, הוא עובד, הוא פעיל. המילה הנכונה היא פעיל בנמוך. מה זה פעיל בנמוך? הוא פעיל כאשר הוא אפס. כלומר, כאשר הוא אפס זה אנבל, וכאשר זה אחד זה דיסייבל. לא, לא במקרה של הסרטוט הזה, של המימוש הזה. מה יש פה ביציאה? יש פה גם Z וגם Z גג. למה? התשובה היא נורא פרוזאית, דרך אגב. התשובה, מסתבר שהמספר הפינים על הרכיבים זה מספר שהוא תמיד הולך, 14, 16, כל מיני מספרים יפים כאלה. ויש עוד תכונה מעצבנת יחסית, שלכל צ'יפ צריכים להכניס גם מתח. זאת אומרת שיש פינים שאין להם פונקציה לוגית, רק בשביל לחבר אליהם, אני יודע, קצת מתח וכל מיני כאלה דברים. אז היה הפין פנוי, ואז אמרו, תמיד טוב שיש בבית Z ו-Z גג. אז זה הסיבה. אוקיי, שאלות על המבנה הזה? כן, אני אסביר את זה פה על הלוח, אני ידעתי שאני צריך להסביר את זה. ולכן לקחתי כבר את הגיר ביד. ובורר 4 ל-1. בסדר? לבורר הזה נכניס פה את D0, פה את D1, פה את D2, פה את D3. נכניס פה Enable. עד לפה זה בסדר? אם ה-Enable שווה 0, מה קורה? כולם 0. עכשיו צריכים לתת להם את הפתיחה על פי ערכם של S0 ו-S1. בואו נסמן את זה. נסרטט את S0, S1. S0, S0 גג, S1, S1 גג. עד לפה עתיתי? בסדר. עכשיו, כאשר S0, S1, 0, 0, אז מה צריכים לעשות? לפתוח את זה, נכון? איך עושים את זה? מחברים לפה ולפה. עד לפה בסדר? בואו נעשה עוד חיבור אחד. כאשר 0, 1, כלומר זה 0 וזה 1, אז זה 0 ו-1. עד לפה בסדר? ככה היתר מחובר. עכשיו בואו נסתכל מה קורה פה. לכמה דברים מחובר ה-Enable? ל-4. כלומר, מה דרגת המסע, אם אני משתמש עכשיו ברכיב, מה דרגת המסע של ה-Enable הזה? 4. אבל איך את יודעת? את משתמשת ברכיב, מה אכפת לך מה מישהו עשה בפנים? זה לא צריך לעניין אותך, זה ברור? אז מה אני אעשה? אם אני יצרן של הרכיב עכשיו, מה אני הייתי עושה? הייתי עושה את התרגיל הזה. שם שני שערים כאלה, אחד אחרי השני. ברור לכם שהשערים האלה לוגית לא משנים כלום, ולכן דרגת המסע של ה-Enable הזו, כמה היא עכשיו? אחד, זה נכנס לשער אחד, לשער הזה. בסדר? אותו דיון כאן, רגע, אותו דיון כאן. ה-S0, לכמה שערים הוא מחובר ישירות? ל-2. ה-S1, כמה שערים הוא מחובר ישירות? ל-2 גם. עכשיו אנחנו לא רוצים שזה יהיה ככה, ומה שעושים, עושים את התרגיל הזה. זה מה שעשו שם. וכמובן זה פונקציה משתנה. ואז כל אחד מהם מחובר לשער בודד, ולכן דרגת ההעמסה בכניסה לשער, והכלל הזה הוא נכון לגבי כל הרכיבים הלוגיים שאתם מכירים. בכל הרכיבים הלוגיים שאתם קונים מן המוכן, דרגת ההעמסה של כניסה בודדת תמיד 1. בסדר? כי ככה מתכננים אותם. כן. שאלה טובה. השאלה הייתה, למה אני מוטרד נורא שהדבר הזה צריך לדחוף איזה 4 או 6 או 8, זה לא חשוב. ומזה אני כן מוטרד, נכון? זו הייתה השאלה. אז אני אענה בשתי רמות. הרמה הראשונה היא רמה שיש לי מספיק צרות משלי בחיים, נכון? אותם צרות של איך היצרן יבנה את הרכיב שלו זה צרות שלו. לא שלי, אני משתמש רק, נכון? ולכן כמשתמש, מה שאני רוצה שדרגת הכניסה תהיה 1. המסע, זה ברור? מה הוא יעשה בפנים ואיך הוא יסתדר עם בעיות הפן-אוט שלו? שישבור את הראש. בעיה שלו. זו תשובה ראשונה. התשובה השנייה, שזאת התשובה האמיתית. הוא דואג לפתרון בעיות המסע, זה לא מעניין אותך. אתה לא בונה את זה משערים.
זה רכיב, עוד פעם, אני מנסה להגיד עוד פעם, ואני אחזור לשקף. כנראה שאתם מפספסים טיפה. הרכיב הזה, שפה אני מתאר אותו בצורה סכמטית, אתם בחיים לא תצטרכו לתכנן אותו. הוא מתוכנן כבר, כבר מישהו עשה אותו בשבילכם. כל מה שאתם עושים זה משתמשים בו. הרכיב הזה מוקף באותו מלבן שמציין שזה הרכיב שאותו אתם קונים בשוק. כלומר, אתם לא הולכים לקנות בשוק במקרה הזה שער אנד, אלא אתם קונים בורר 8 ל-1. זה הרכיב שאתם קונים, נקרא בורר 8 ל-1. ואותו אתם קונים. מה בפנים, כיצד הוא בנוי, זה לא צריך לעניין אתכם בכלל. מה, רגע, רגע, רגע. מה, איך הוא בנוי בפנים, זה לא צריך לעניין אתכם, האם זה ברור. מה שאתם צריכים להבין על, לגבי הרכיב של אותו בורר 8 ל-1, זה את הטבלה הזאת. זה, במקרה הזה, זה 4 ל-1. את הטבלה הזאת אתם צריכים להבין, האם זה ברור. כי ככה הוא מתנהג. איך הוא בנוי בפנים, זה לא מעניין אתכם, האם זה ברור. עכשיו, מה הייתה השאלה כאן, גיא? גיא, אתה שמת לב, שליפה. נו. מישהו זה כן היה צריך לעניין, כי מישהו בסופר כן בנה את זה, אולי מזמן. לא, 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 עוד פעם. אנחנו, אני חוזר חזרה לעבודה שלי כיצרן. אני בונה רכיבים כאלה, ואני פותר, האמינו לי שהרכיבים עובדים. בסדר? ולכן אני פותר שם את בעיות הפן-אוט וכו' וכו' וכו'. אבל אנחנו בקורס הזה, זה קורס שנקרא מערכות ספרתיות. זה לא קורס תכנון VLSI. יש קורסים כאלה. ואז בקורסים האלה דנים גם איך לבנות כאלה דברים. אבל זה לא הקורס הזה. הקורס הזה זה שימוש ברכיבים מוכנים כדי לתכנן מערכות ספרתיות. בסדר? לכן לא מטריד אתכם איך היצרן מתכנן את זה. מתכנן שזה יעבוד. ואפשר לתכנן שזה יעבוד, דרך אגב. כי יש כמה דברים שעובדים. אוקיי. שאלות נוספות. לא, נמאס לי. סתם. לא חשוב, זד וזד גג, מה אכפת לך? התשובה זה באמת לא חשוב, בסדר? עכשיו, שאלתי האם בורר הוא מערכת פעולות שלמה, ואז יש לי שתי דרכים, כמו שאמרתי, יש לי שתי דרכים להסביר את זה. הדרך האחת היא להסביר את זה בצורה של הוכחה, ואני לא אשתמש בדרך הזאת. הדרך השנייה, לתת פשוט דוגמה ולהראות כיצד מממשים פונקציות על ידי בוררים. וזה הנושא שאני רוצה להראות אותו, ואם תהיינה שאלות לאחר מכן, האם בורר הוא מערכת פעולות שלמה, אז תשאלו ואז אני אענה. בסדר? או חצי שלמה, סליחה. נתונה הפונקציה F של XYZ, שווה סיגמה של 1, 2, 3, 4. למה החליטו על הפונקציה הזאת? ככה. אין לה סיבה. וכמובן, מה התרגיל? ממש באמצעות בורר 8 ל... ממש באמצעות בורר 8 ל-1 והקבועים האלה. כן. האם אתה יכול לשאול שאלה על הקודם? על זה? ציור יפה אתה יכול לשאול. כן. אני צריך להפוך את הכניסות שם. כן. כן. השאלה הייתה, תודה, השאלה הייתה, ברגע שהוספתי את האדומים האלה, הייתי צריך גם להפוך את הרשומים פה. להפוך אותם למקומות הנכונים. התשובה כן. ולכן הדוגמה הזאת רק באה להסביר מדוע הכניסה מומסת רק בדרגה אחת. זו הייתה המטרה שלה, לא יותר מזה. לא ניסיתי לתאר בצורה אמיתית מה קורה שם. אני חוזר חזרה, נתונה הפונקציה סיגמה של F של XYZ, שלושה משתנים, XY וZ, שסיגמה של 1, 2, 3 ו-4, ודרוש לממש באמצעות בוררים והקבועים 0 ו-1. אחד הדברים, עוד פעם, שהם שונים בתעשייה האמיתית לעומת הקורס הזה, בקורס הזה אנחנו נורא מתלהבים ממערכת פעולות שלמה ללא השימוש ב-0 ו-1, נכון? אנחנו מאוד אוהבים את זה. ובחיים השימוש ב-0 ו-1 זה חינם. בסדר? זה לא, מה? זה לא עולה כלום, לכן אפשר להשתמש ב-0 ו-1 והכל בסדר. בסדר? אז לכן אין כל כך טעם לחיסכון הזה של לא להשתמש ב-0 ו-1. בסדר?
עכשיו, אוקיי, אז זה התרגיל, והשאלה איך עושים כזה דבר. הדרך הנכונה היא לרשום את טבלת האמת, ומיד לממש מתוך טבלת האמת, וזה מתבצע בצורה הבאה. X, Y, Z. אוקיי, נרשום פה קצת את הספרה העשרונית, כדי שיהיה לנו קל במימוש. והפונקציה היא f שערכה f 1, 2, 3, 4, זאת אומרת שב-1, 2, 3 ו-4 ערכה 1 בכל שאר המקומות 0. אתם איתי? אוקיי, עכשיו כל מה שצריך לעשות זה לקחת בורר 8 ל-1 ברשותכם אסרטט אותו ככה, כי זה לא משנה, נכון? יש לו יציאה F ויש לו 3 כניסות S0, S0, S1 ו-S2 יש לו גם כניסת בקרה, מהי כניסת הבקרה? Enable. ומה סימנתי פה? סימנתי שה-Enable עובד כאשר יש 0, אז יש Enable, וכאשר זה הגג הזה. אז אני שם פה 0 שנהיה בריאים, זאת אומרת שהכל יעבוד. ועכשיו השאלה איך לשים את המשתנים. S0, S1 ו-S2 זה פונקציות הבקרה. כמה כניסות יש? יש פה D0, 8 כניסות, D1, D2, D3, D4, D5, D6 ו-D7. 8 כניסות. בסדר? ראית מה התרגיל כבר או שעוד לא? אוקיי, ועכשיו מה צריכים לעשות? אני לוקח את כניסות הבקרה, ואני יניח שאת המשתנים X, Y ו-Z אשים בכניסות הבקרה בסדר הזה. מי הכניסה לי significant bit בכניסת הבקרה? S, איזו? S0. S0 זה ה-least significant bit, האם זה ברור? כי ככה זה מתוכנן. מי ה-least significant bit בביטים האלה? X, Y, Z. Z. זה יכול להיות או X או Z. Y לא. נכון? או שבאמצע, מה פתאום least significant bit? כי אמרתי, תשימו לב, X, Y, Z, בואו נסתכל מה רשמתי פה, המספר הדצימלי המתאים, כשזה 0, 0, 1, אז Z הוא ה-least significant bit, בסדר? אוקיי. עכשיו, ולכן, אם אני אכניס עכשיו את המשתנים X, Y, Z אל כניסות הבקרה על פי סדרם, זאת אומרת של-S, 0, אני אכניס את ה-least significant bit שנקרא Z, ואחרי זה Y ואחרי זה X. אז מה יקרה לי פה? שימו לב, יש לי ממש בסלקטור הזה או בבורר הזה, ממש את טבלת האמת, האם זה, אתם רואים את זה? מה קורה ב-0,0,0? D0 עובר ל-F. מה ערכו צריך להיות על מנת שהתוצאה תהיה נכונה? 0. אז תשימו את ה-0 הזה, אני מחבר לפה, ל-D0. ראיתם איך עשיתי את זה? תרגיל כזה שמתחבר יפה. ואם זה 0,0,1, מה צריכים לחבר? 1. רגע, לא אמרנו יתרונות וחסרונות. לא אמרתי עדיין יתרונות וחסרונות. אמרתי, קודם כל, אפשר לממש. האם ברור לכם המשפט הבא? האם ברור לכם שאפשר לממש באמצעות הדבר הזה, כלומר באמצעות בורר, שמספר כניסות הבקרה שלו כמספר המשתנים של הפונקציה? שזה במקרה הזה 3 משתנים לפונקציה ו-3 כניסות בקרה לבורר. אפשר לממש כל פונקציה, כולל הקבועים 0 ו-1 כמובן. האם זה ברור? כי הראיתי את זה מטבלת האמת.
כל פונקציה אפשר לשים על ידי אותו תרגיל. אז לכן האם בורר 8 ל-1 עבור פונקציה של 3 משתנים הוא מערכת פעולות חצי שלמה? התשובה כן. כי כל פונקציה אפשר לממש, אני מראה לממש כל פונקציה כלשהי. יופי. עכשיו השאלה, ואז התחלתי עם דברים, שזה בזבזני. והתשובה נכונה, אכן זה בזבזני. אז מה היתרונות ומה החסרונות של מימוש פונקציות באמצעות בורר? אז החסרון, כפי שאמרתם, בזבזני, יתרון. זה פשוט, תהליך התכנון הוא מאוד פשוט, האם זה ברור? אין תהליך תכנון בכלל. רכיב אחד, אינטגרטיבי, נכון? מה עוד? זה נכון, זה לגבי כל ה... אני לא מייצר שום דבר, דרך אגב. במסגרת של הקורס הזה, אני משתמש, תמיד, גם בשערים, אני משתמש. אוקיי? הלאה. מה עוד? מה היתרונות? מבנה רגולרי. מבנה רגולרי. אם אני עכשיו רוצה לממש כל פונקציה, יש לי במערכת שאני מתכנן עכשיו עשרות פונקציות של 3 משתנים, בסדר? זה ברור לכם שאני יכול לממש את כולם עם אותו רכיב, אותו סוג של רכיב, אותו אחד. לא באותה צורה, אותו רכיב. הרבה פעמים אותו רכיב, זה ברור. אז זה מבנה מאוד רגולרי. עכשיו מישהו אמר, תשמע, אבל זה מאוד בזבזני. למשל, יש רכיב בודד, כמו שהראיתי באותו שקף שלא, שסרטטתי, יש רכיב בודד של, שקראנו לו 8 ל-1. על צ'יפ בודד, אבל לעומת זאת יש רכיב אחר, והרכיב האחר נקרא בורר 4 ל-1, בסדר? ולרכיב הזה אפשר להשיג אותו בצ'יפ שיש לו 2 כאלה, כפול 2. 2 כאלה. כי הוא יותר קטן, אז בגלל זה נכנס יותר, אוקיי? והשאלה, האם אפשר לממש את הפונקציה הזאת שסרטטתי קודם באמצעות בורר 4 ל-1? אז רק רגע. אז דרך אחת זה לקחת בורר 4 ל-1 או כמה כאלה ולממש באמצעותם בורר 8 ל-1 ולחזור לבדיחה הקודמת. זה ברור? האם הדרך שאמרתי עכשיו ברורה? דרך אחת זה לקחת בורר שהוא 4 ל-1. הנה, 2 4 ל-1. את הדרך הזאת אני לא יראה, אני רק יראה עקרונית איך היא עובדת. ייקח עוד בורר של 2 ל-1. יש בורר כזה של 2 ל-1. יחבר ככה. פה יהיה כניסת הבקרה של most significant bit. פה שני של least significant bit שמחוברים לשניהם ביחד. הדבר הזה שסרטטתי עכשיו בחטף, הוא בורר 8 ל-1. רגע. הוא בורר 8 ל-1, ועכשיו חוזרים לבדיחה הקודמת וממשים. בסדר? זה דרך אחת. דרך הזאת אני לא אראה. בסדר? הדרך שאני כן אראה את הערך הבא, בואו נסתכל שנייה על ההתנהגות הזאת. אני יכול להחליט פה, הרי מה יש לי עכשיו? יש לי בורר עכשיו שהוא 4 ל-1, כמה כניסות בקרה יש לו? כן. אתה תמיד אחד יותר ממה שזה. גם קודם זה היה 4 במקום 3. כן. אבל כניסות בקרה זה 2 פלוס אנאבל, נכון. עכשיו, יש לו שתי כניסות בקרה. שתי כניסות בקרה, S0 ו-S1, אבל יש לי 3 משתנים פה. אז מה אני צריך לחשוב? אני צריך לחשוב שהמשתנה השלישי, אותו אחד שלא ישתתף בכניסות הבקרה, הוא ישחק בכניסות איכשהו, נכון? ועכשיו הדרך המאוד straightforwardית, אחרי זה נראה דרך יותר מתוחכמת. אבל דרך מאוד straightforward בעברית, ישירה, הדרך המאוד ישירה היא לבוא ולהגיד, אני אכניס את שתי הכניסות האלה, XY, אל כניסות הבקרה של אותו בורר שאני עכשיו מתכנן. אז אני אחשום את זה. אני אכניס XY ונשמור על הסדר S1, S0. שימו לב, הכנסתי את XY בסדר הופעתם. כלומר, ה-X הוא ה-most significant bit גם ב-most significant של הבורר. ועכשיו לבורר הזה יש 4 כניסות, בהנחה עוד פעם, והאנבל הוא במצב הנכון. סליחה. D0, D1, D2 ו-D3. והיציאה שלו Z, וכמובן האנבל הוא בסדר, כלומר הוא מאפשר לי לממש את הפונקציה כהלכה.
ועכשיו אני מסתכל ואני אומר, מה צריך לשים בכניסות האלה? מה לשים ב-D0 כדי לממש את הפונקציה F? ולצורך כך צריכים לחשוב טיפה. ומה מסתכלים? מסתכלים על הדבר הבא. אומרים, בוא נסתכל שנייה, אם X ו-Y הם 0,0, מה ערך הפונקציה? אם X ו-Y הם 0,0, שזה הצירוף הזה, בצירוף הזה, זה שיטה לא טובה שהלוח השני מסורטט עם התוצאה, כי אני כל פעם קופץ מלוח ללוח, לכם זה בסדר, בטלוויזיה צריכים לקפוץ מלוח ללוח. אבל אני אעשה את זה. אז מ-0 ל-0, מכניסים פה, אז הכניסה D0 שם עוברת אל ה-Z, זה ברור? עכשיו, כדי שהיא תממש את הפונקציה F, מה צריכים לשים בה? את Z, יפה. אתם שמים לב? תחת הפונקציות 0,0, ה-F מתנהג כמו Z. כש-Z 0, F0, וכש-Z 1, F1. ולכן, אם אני אכניס פה את Z, עבור הצירוף 0,0, 0,0, אז הפונקציה תהיה F, רק עבור הצירוף הזה. זה ברור? אני ממשיך ומרחיב את זה לשאר הצירופים. 0,1 מה להכניס? 1, יפה. 0,1 להכניס 1. 1,0, Z גג. ו-1,1, 0. אז נכניס, קודם כל נרשום את זה. האם ברור לכם שהדבר הזה מממש את הפונקציה? רגע, מאיפה אני מביא? שנייה, לאט לאט. האם ברור קודם כל שהדבר הזה מממש את הפונקציה? האם ברור לכם? אוקיי. אם ברור, אז קודם כל המבנה הזה הרבה יותר קומפקטי מהמבנה הקודם, שהיה 8:1, נכון, הוא כמעט כפול בגודלו, והמבנה הזה 4:1. יופי. הדבר השני, שכמובן אני נשאל, ופה אני אתן לכם תרגיל חשיבה בשנייה כזה, מישהו שאל אותי, אבל אתה צריך את Z גג, למשל פה. אז קודם כל יכול להיות שתמיד יש לי Z ו-Z גג, כמו באותו דקודר שהראיתי כמו עוד עם 8:1, שהיה לו גם יציאת גג כזאת. אז לפעמים יש ואין בעיה. ואם אין, אז מה עושים? אז או משתמשים בשער, או, ועכשיו אני שואל את השאלה הבאה. האם אתם יכולים להוכיח שאת הפונקציה הזאת אפשר לממש בצורה כזאת עם 4:1, כך שלא נצטרך להשתמש בהיפוך? אז ראיתי שאם אני שם את X ו-Y בכניסות, התשובה לשאלה הזאת היא לא. אני צריך להשתמש ב-Z גג. מה אני יכול עוד לשחק? בוא נעזוב את ה-NA בשנייה. נכון. נכון, נכון. אני אחזור על התשובה שלך, והתשובה הייתה, אתה יכול להשתמש ב-Enable ואז לקבל חלק מהפונקציונליות שאתה רוצה, והתשובה לכך, לשאלה שלך, היא נכונה, אבל אני מניח שה-Enable לא קיים. כלומר, אני מניח שה-Enable הוא במצב הרגיל שלו 0 או 1, ואני לא רוצה להשתמש בו, בסדר? אני מתייחס כרגע רק לדרך הלוגית של 4:1, ואני שואל את השאלה הבאה, מה השפיל שלי? איפה אני יכול לשחק? אני יכול להחליף את המשתנים. זה ברור? אני יכול להכניס את YZ למשל לתוך הסלקטור, ואני יכול להכניס את XZ, נכון? זה כל המשחק בעצם. יופי. אם אני מכניס את XZ למשל, אז שימו לב, אם אני מכניס את XZ, אני צריך להסתכל על זה, ועל מה עוד? ושתיים מתחתיו, ואז אני רואה 0 ו-1, ואז לעשות את האנליזה. והשאלה שאני אשאל עכשיו, האם אפשר לדעת מראש, מבלי לפתוח את כל הצירופים, האם אפשר לממש על ידי הקטנה של נעלם אחד ושימושו בתוך הכניסות, האם אפשר להשתמש ולדעת שלא צריכים את ההיפוך של אותו משתנה שנמצא בכניסות? אני חוזר על השאלה. השאלה הייתה, נתונה פונקציה של 3 משתנים, או באופן כללי פונקציה של M משתנים, בסדר? רק שנייה. ואני רוצה לממש אותה באמצעות בורר שכניסות הבקרה שלו זה M-1. כלומר, כניסה אחת צריכה להשתתף בתוך הכניסות הדין. והאם אני יכול לקבוע ללא ניסוי ותהייה, כן? או תהייה או תהייה, תלוי. זה ת' עין או ת' ה', כן? מה זה? ת' ה', ת'
תת עין, נכון. למה? כי זה בא מהמילה האנגלית trial and error. אז זה, אוקיי. אז עכשיו זה לא תהייה, אלא תהייה. והאם אפשר לדעת את זה מראש? והשאלה הייתה, אני חוזר, יש לי בורר שהוא אחד פחות מאשר מספר המשתנים בפונקציה, בכניסות הבקרה, ולכן מה שאני צריך לעשות זה להכניס איזשהו צירוף של המשתנים, במקרה הספציפי הזה, פונקציה של שלושה משתנים, בורר שיש לו שתי כניסות בקרה, אני צריך להכניס שניים מתוך המשתנים שלו לכניסות הבקרה, והכניסה, והמשתנה השלישי משחק ב-DI'ים. כמו פה, Z1, Z גג ו-0, אוקיי? והשאלה שאני שואל עכשיו, האם מראש אני יכול לדעת שלא צריך את Z גג? או, זאת אומרת, אם נעשה קומבינציה אחרת. כן. שדה בוקר. כן. אבל אתה קצת מפשל. עכשיו, למה אתה קצת מפשל? מה, התשובה היא, כי אם את מה שאתה אמרת שלעשות בקוד גרי זה נכון, אבל כך בנויה מפת קרנו למשל. ואם אני אחלץ את הפונקציה האמיתית, את הפונקציה המפושטת במפת קרנו, ועכשיו אני אגיד ואני לא אוכיח, אם אני אקח ואפשט את הפונקציה האמיתית במפת קרנו, וראה שהפונקציה למשל באחד המשתנים לא תלויה בגג שלו, אלא תלויה רק במשתנה עצמו, אז התשובה אפשר כאשר שני המשתנים האחרים יצטרכו להיות שם, לככב שם. אני חוזר. זה אותו דבר מה שאתה אמרת, רק זה נותן את ההוכחה. אני חוזר. אני חוזר בעברית, לאט לאט. מבצעים מימוש באמצעות מפת קרנו. זה אנחנו יודעים לעשות. לעשות מימוש באמצעות מפת קרנו, אתם יודעים? יופי. מפת קרנו מורכבת בסוף מהמשתנים X, Y ו-Z, נכון? תסתכלו את אותו משתנה, קודם כל לא בהכרח קיים. זאת אומרת, יכול להיות מצב שמשתנה מסוים, שכל המשתנים מופיעים כמשתנים עצמם וכגגים שלהם, זה נכון? יכול להיות מצב כזה. ולכן, במקרה הזה, התשובה לשאלה שאמרתי קודם, לא, אי אפשר. והיה אם קיים לפחות משתנה אחד. אשר אינו תלוי בגג שלו. לא קיים בתוך הביטוי המפושט X גג, אז הוא לא קיים. זהו, זה בסדר. אם קיים כזה אחד, כלומר, לא, אין את X גג למשל, תיקחו את Y ו-Z, תשימו אותם בכניסות הבקרה ותשתמשו ב-X, לא תצטרכו את X גג. זהו. עכשיו צריכים להוכיח את זה. וההוכחה אני אשאיר לכם. בטח יהיה את זה באיזה תרגיל בית נחמד. עכשיו, מכיוון שאני קצת מפגר בסדר שבו רציתי ללכת, אז אני אגביר טיפה את הקצב וישלים לפחות את הדבר הזה שרציתי להעביר אותו, שנקרא מפענח. ואחרי זה אני אחזור לשאלות, כי יהיה לי קצת זמן, בסדר? ואחרי זה יהיה סימפסון. מפענח. מפענח או דקודר או דמולטיפלקסר. זה הרכיב ההפוך בפעולתו. דמרבב. לא, זה לא המילה האמיתית. יש לזה מילה בעברית. כנראה יפה אפילו. דקודר, זה מילה, לא, דקודר זה מפענח, אבל אני לא יודע מה המילה לדמולטיפלקסר. לא, זה מרבב. בורר ומרבב זה הסלקטור. עכשיו השאלה, איך קוראים לדמולטיפלקסר? אז מישהו בהרצאה הבאה יגיד לי, לא זוכר, אני פשוט לא זוכר איך קוראים לזה. מפלג יכול להיות, זה דומה למפלג. דיסטריביוטר זה משהו באוטו. ברזולוציות שלי אני מבחין היטב בין הבגאז' למנוע. עכשיו חזרה. רציתי להגיד את המילה, עוד איזושהי מילה על מימוש פונקציות באמצעות בוררים. אחד, אמרנו המבנה הרגולרי, שניים, אין תהליך פישוט, זה תהליך מאוד מהיר. זה ברור. החסרונות גם ברורים, לא אופטימליים מבחינת המיקום וכו'.
מפענח הוא רכיב ההפוך, הקלט הוא M כניסות. פלט. שניים בגובה M. יציאות. שעובד בדרך הבאה, וזה, אין לי כוח לרשום את כל מה שכתוב פה. דוגמה. שלוש לשמונה. M שווה שלוש, ושמונה שווה שתיים בגובה M. והרכיב הזה עובד בצורה הבאה. S0, S1, S2, יש לו 8 יציאות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, D0, D1, D2, D3, D4, D5, D6 ו-D7, ובדרך כלל יש לו Enable, וזה רכיב שהעבודה שלו מתבצעת בצורה הבאה. אני ימתין. יש לו כניסת אנבל, אין לו כניסת דאטה, כמו שסרטטתי קודם, אבל תכף נראה איך אפשר בכל זאת לשחק כך שיהיה משהו. בסדר? מורכב בצורה הבאה, יש לו שלוש כניסות בקרה שמסומנות S0 עד S2, יש לו שמונה כניסות, יציאות דאטה, אני אסמן את הכיוון. כמובן, אין משמעות לסדר שבו אני מסמן, הייתי יכול את כניסות הבקרה לרשום פה, ואת כניסת הדת, האנבל מלמעלה, זה לא משנה. עכשיו, ואז, מה ההגדרה של הרכיב הזה? ההגדרה שלו היא כזאת. קודם כל, בוא נניח שאין אנבל, כלומר שהוא פועל תמיד. ההגדרה שלו אומרת, על פי הצירוף שמופיע באסים, הכניסה, אחת מהכניסות, המוצאים האלה, פעיל. מה זה פעיל? למשל, הוא שווה 1, כל היתר 0. בסדר? אז לכן במוצאים האלה, בשמונת המוצאים האלה, תמיד יהיה אחד שהוא במצב אחד לוגי, וכל השאר במצב אפס. זה ברור? ככה הם עובדים. שניים, לפי מה קובעים מי יהיה באחד לוגי? התשובה על פי הצירוף ב-S0, S1 וזה. בהנחה ויש פה את המספר 5. 1, 0, 1. מה קורה? כן. זה D5. 1, 0, 1. זה 5, מתחיל מ-0 ולכן זה D5, אז D5 הוא 1. אנחנו נמקד את הדיון על 4 או 5 בסוף השיעור. התשובה 5, ו-D5 הוא זה שהוא... אבל אפשר להתווכח על זה. אבל עצם העובדה שצעקתם 4, אז אני מבין שהבנתם. אז זה לא חשוב, כי זה כבר בפרטים הקטנים של המימוש כבר. כי הצירוף פה 0, 0, 0, את מי יעלה? הצירוף 0, 0, 0 יעלה D0, נכון? עכשיו אני זוכר ש-0, 0, 0 זה 0, ואם זה 0 זה D0, אז התשובה ל-5 זה D5. הבנתם את הארגומנטציה? פשוטה. עכשיו, מה זה אומר? אומר שהוא יהיה 1 וכל היתר 0, בסדר? עכשיו, איזה וריאנטים יש? 1, מה עושה ה-E הזה? אם יהיה 0, מה קורה? סוגר את כולם, מה זה סוגר את כולם במקרה הזה? כולם 0, כולל אותו 1 עצמו. ואם E שווה 1, מה קורה? על פי הכניסה. ואם אני עכשיו אשים פה דבר שאני קורא לו דאטה, מה יקרה? אז יהיה לי דאטה ביציאה, האם זה ברור? אם אני אשים עכשיו דבר שאני קורא לו דאטה, אז יהיה דאטה ביציאה. למה? כי אם יש פה 0, אז יהיה פה 0, ואם יש פה 1, אז יהיה פה 1. אז זהו, זה כמו דאטה. בסדר? אז זה הכניסת דאטה הזאת. הדבר השני שבדרך כלל, בדרך כלל, היציאות של מהפך מופיעים במאופך. מה זאת אומרת יוצאים במאופך? שיש עיגולים כאלה על היציאות. ומה זה אומר העיגולים האלה?
כן, שבדרך כלל המצב הרגיל, המצב של ברירת המחדל, שכל הרגליים, כל המוצאים הם באחד לוגי, ולא באפס, אלא באחד לוגי, ורק מוצא אחד נמצא באפס, על פי מה? על פי הכניסות בקרה. עד לפה זה ברור? סליחה? ואם E או 0 אז כולם 1, כן. וגם על E יש כל מיני זה, לפעמים E פעיל בנמוך, לפעמים E פעיל בגבוה. אוקיי, אז זה רכיב קיים ואפשר להשתמש בו, והדבר האחרון שאני רוצה להציג זה מימוש פונקציות באמצעות מפענחים. וזה יהיה תרגיל פשוט מאוד אחרי שהבדנו לעשות את זה עם בוררים, ולמשל במקום למשל אני אקח את אותה דוגמה כי אין לי כוח לקח דוגמה אחרת. ירחמיאל, מה קרה איתך שם? בסדר? וזה היה 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 כניסות בקרה, S, 0, S, 1, S, 2. הכניסות האלה, אני אכניס את המשתנים X, Y ו-Z בסדר הנכון. Z, Y, X, ככה. בסדר? ועכשיו יש את היציאות האלה המצחיקות שעושות מפה. ונניח שהיציאות האלה פעילות בנמוך, ונניח שה-E מתנהג יפה. בסדר? אז זה הרכיב. מה אני עושה? שימו לב, ואחרי זה תגידו לי למה זה טוב ולמה זה רע. 1, 2, 3, 4. זה F. רגע, האם, כן, האם זה ברור שזה F? יופי, מה זה השער הזה? דומה? לא, עוד קצת. ניסיתם אור, ניסיתם נור, ננד, יפה. אתם הייתם לא רעים, דרך אגב. כלומר, לא אמרתם נוט וקסור. אוקיי, אז עכשיו השער הזה הוא ננד, עכשיו, ומכיוון שהוא ננד, אז בואו נזניח שנייה את ההיפוכים הכפולים ונניח שהוא אור. זאת אומרת, תניחו שכולם עובדים באחד והוא אור, בסדר? זה היפוך כפול כזה. אם הוא אור, אז בואו נראה למה זה עובד נכון. מה הפונקציה אומרת? הפונקציה אומרת, כאשר מופיע הצירוף 0, 0, 0, מה צריך להופיע ביציאה? 0, 0. אז בואו נראה שזה מופיע. אם מופיע פה 0, 0, 0, מה קורה? תתעלמו עכשיו מהעיגולים. יציאה מספר 0 מרקה 1 וכל שאר היציאות 0. האם ברור? יציאה מספר 0 היא 1, כל השאר 0. כלומר, אלה שמחוברים לשער אור מרקם 0, ולכן ביציאה משער האור 0. האם זה ברור? יופי. עכשיו ניקח צירוף שבתוך זה, למשל 3. 3 מה זה אומר? ש-X, Y, Z שווה 0, 1, 1. 0, 1, 1, 0, 1, 1. מה עושה? בוחרת 3. מה זה בוחרת 3? כן, בהתעלם מההיפוכים האלה הוא 1. מה זה אומר 1? זה אומר שיצא פה בשער האור 1. עד לפה זה בסדר? עכשיו תנו לי יתרון, כולם מבינים איך לממש? פשוט. פה אי אפשר את המשחקים האלה של להוריד ביט 1 וכולי ולשחק, כי אז אני בונה את הפונקציה עם שערים וזה אפשר תמיד. והשאלה, מה הייתם מעדיפים להשתמש? בסלקטור או בדקודר? או באף אחד מהם, כן? פה אני משתמש בעוד שער ולכן זה נראה בזבזני, מסכים, מה עוד? עכשיו, אבל אני אגיד לכם, בחיים משתמשים גם בזה וגם בזה. יפה, יפה, מישהו צעק פה את הזה, והיה אם, היה לי עכשיו עוד פונקציה של אותם משתנים. פונקציה אחרת, זה יהיה F1 וזה F2 של אותם משתנים, X, Y, Z,
ו-F2 שווה סיגמה, אני לא בודק את הפונקציה עצמה, של 1, 3, 5 ו-7. שדרך אגב, הפונקציה הזאת היא הרבה יותר פשוטה ממה שאתם חושבים. 1, 3, 5 ו-7, הפונקציה הזאת, אם הייתי משתמש בסלקטור, הייתי צריך עוד סלקטור כדי לממש אותה, האם זה ברור? הייתי צריך עוד אחד כדי לממש אותה. אולם, אם אני משתמש במפענח, מה הייתי צריך לעשות? כן, לחבר את 1, 3, 5 ו-7 לשער אור אחר. וזהו, ובזאת הייתי מסיים את הפונקציה. ולכן, אם מממשים מספר פונקציות, עדיף להשתמש במפענח. אגב, מה הפונקציה הזאת? כן, הפונקציה הזאת שווה ל-Z. ולכן זה אומר לכם שזה שלא מסתכלים על הפישוט בכלל, לפעמים זה יכול להיות די מטופש. בסדר? כי הפונקציה הזאת למשל היא Z, והתשובה לגבי השאלה הנמרצת, האם כדאי לממש אותו באמצעות מפענח או באמצעות בורר, התשובה לא בזה ולא בזה. נכון. איך אני רואה שזה Z? אוקיי. השאלה הייתה... לא, לא, לא. השאלה הייתה, איך ראיתי שהפונקציה היא Z? השאלה לגיטימית. אז קודם כל, הדרך להראות את זה, זה כמובן מפת קרנו. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, וסימנתי את 1, 3, 5, 7. עכשיו רואים. עכשיו, הדבר השני, איך ידעתי את זה מראש? 1, 3, 5, 7 זה כל המספרים האי-זוגיים שמופיעים בין 0 ל-8, בין 0 ל-7, נכון? יופי. אז 1, 3, 5, 7 זה כל המספרים האי-זוגיים, זה נכון? איך מאפיינים את כל המספרים האי-זוגיים? שהביט, ה-least significant bit הוא 1. אז זה גם ככה. אוקיי? זהו. תהיו בריאים וחזקים.